שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים לאולפן של Content on Out TV. זוכים לארח יוצרים ואנשים עם עשייה מאוד מיוחדת ולהציץ אל מאחורי הקלעים של הסיפור של היציאה לאור שלהם. ואנחנו כאן בסדרה של שיחות עם שמואל זוהר ינאי. שלום לך שמואל. שלום. והפעם מצטרף אלינו אביי גובן. שלום לך אביי. שלום. שמואל, קודם כל, כשאתה מסיר כישופים מאנשים, איך אדם יודע לפנות אליך? מה הוא צריך להרגיש? תכף נשמור פה סיפור מדהים, שהוא יודע, היי, שמואל יכול לבוא ולעזור לי, להציל אותי, להפוך לי את החיים, להסיר לי כישוף. מה הוא צריך לחוש? ברגע שמרגיש שקוראים לו דברים שהם מעל הטבע, שהם לא מסתדרים בצורה רציונלית, וזה בכל ההיבטים, יש גם תחושות שגם שקורות לאנשים בשינה, כמו קפיצות, בעלה, פחדים, כל מיני דברים שהם מוזרים, שקשה לטפל בהם ברפואה הקונבנציונלית. באותו זמן של תחושות, כדאי לבדוק, לראות אם והיה ונעשה איזה משהו מגי כלפי אדם. תאמר לי אביי, מה שלך קרה בחיים זה לגמרי, אבל לגמרי, איך ננסח את זה בעדינות, לא חלק משגרת חיים רגילה. קח אותי אל הרגע ההוא. זה קם יום ראשון בבוקר. יום ראשון בבוקר? כן, קם. תארגן לי. לתת כאילו לעבודה, כאילו. בתקופה הייתי גר באילת, ובשפה שבאתי להורים, כאילו לביקור כזה. אתה זוכר את השנייה האחרונה לפני התאונה? אני זוכר אותה, שרק זוכר שהנהג אמר, או שיט, ואז פתאום אני שומע סוג של התנגשות חזקה מאוד. אני אהבתי קדימה ואחורה, השקפתי פשוט מתחת לכיסאות. אז כאילו, זה מה ש... פשוט לא הרגשתי שהיד עפה מהמקום שלה. לא הרגשת שהיד עפה מהמקום? לא. אני פשוט, דקות אחרי זה, פשוט התחלתי לבדוק כל איבר ואיבר, כולל הראש, אם נפגעתי או משהו, כאילו התחלתי לברר עם דרך, כאילו, דרך הראש, כאילו במחשבה, מה יש, מה קרה בחוץ, מה יש, כאילו, איך מגיעים למצב הזה, כאילו, יום בהיר, כאילו. מה הרגשת באותה שנייה? אתה יכול ככה לקחת אותנו אל הלב שלך, אל התחושה באותו רגע? טוטלי, הייתי ממש... כאילו, לא האמנתי שזה יכול לקרות לי. ואמר, כאילו, נפלתי לה ממש, כאילו. התחלתי לבכות, למה לי זה קורה, כאילו. כאילו, הרגשתי שרק אני נפגעתי, וזה מה ש... כמו שנפגעו שם עוד כמה, ונהרגו במקום עוד כמה, כאילו. ואנחנו יושבים פה באולפן, ומדובר באחת מתאונות הדרכים היותר מחרידות שזכורות, עם הרבה מאוד פרסום שאחר כך בעיתונים, ואנחנו נראה חלק מהעיתונות שפורסמה ביום שאחרי, והיד. כן. אתה זוכר מתי הבנת שהיד, אתה נפרדת ממנה? כבר שהתחלתי לבדוק את עצמי, כאילו, את כל האיברים. הרמתי רגליים, כאילו, אסבעות, הכל. פשוט השארתי את היד הימינית, בלי להשאיר אותה לבדוק אותה. עד הסוף, כאילו. עכשיו, התחלתי לבדוק את כולם אחד אחד וזה, הגעתי ליד הימין. מחפש אותה, אין שם. מרגיש כאילו, מחפש תחושות, כאילו, אולי לצפות, משהו. רק שעכשיו, שסתכלתי, ראיתי שמתחת לכתף, אין כאן, אין שום יד, או זרוע, או משהו. ואז פה הבנתי, זהו, אין כאילו... גם אם יחברו אותה, אז היא לא תהיה היא, כאילו, היא לא תהיה אותה יד, כאילו. והיד שיש לך היום, שנראית ככה במבט ראשון ושני כמו היד שלך, היא בעצם פרוטזה. כן. היא מחוברת לגוף שלך?
או ש... לא, לא מקובלת לגוף. פשוט שמים, שם עליה כמו החולצה והולך. מי המרפק? מי הכתף? כן. מתי הבנת שיש פה משהו שהוא מעבר, ושמואל הוא שיכול לעזור לך? שנתיים אחרי, כאילו, שלוש שנים. הכל חוזר על עצמו. אני רואה... נוסע בכביש 40, נוסע תאונה, ופעם מישהו נכנס בי. עוד פעם? כן. מה קורה לב? עכשיו, אין בעיה. עכשיו, הלכתי ללמוד. שם גם בחזור, קלטה תאונה. משהו רודף אחריי, משהו כאילו... ואז הרמת טלפון לשמואל, כשהבנת שאתה עובר את אותו סרט עוד פעם ועוד פעם. כן. התחלתי לחפש באינטרנט, מי יכול, כאילו, יש לו מישהו... ומה חיפשת באינטרנט? מה היה המילה שחיפשת, שפתאום שמואל ככה צץ ועזר לך והפך את החיים, כי החיוך שלך עכשיו אי אפשר לטעות בו. האמת, חיפשתי בכל המילות, אבל רשמתי מילה שהיא כאילו אנרגיה שלילית. אנרגיה שלילית. ואז פתאום צאת לי כל האנשים, והתחלתי להתקשר אפילו לאנשים שנמצאו כאילו, בתקשרים שהיו באלעד, בטבריה אני עלי גם. מה שמואל, איפה הוא הפך את החיים שלך? איפה הוא עושה את השינוי? ואתם באמצע תהליך, ויש עדיין, אני מניח, כאבים, אבל כבר באמצע התהליך, כשאתה נכנס לפה לאולפן, אי אפשר לטעות בחיוך שלך. כן. ברור שמשהו טוב כבר קורה. אז מה הוא שינה? מה הוא שינה? אני חושב שכאילו... הוא לא שינה אותי מבחינת פיזית, אבל הוא שינה משהו ב... משהו ברוחני, בנפש, או... במה שקורה בנסתרים. אתה יכול להסביר לי מה אתה מרגיש היום אחרת? מה הוא שינה? מה בנפש, מה ברוח, מה בנסתרים? אני ב... כאילו, אחרי התאונה נכנסתי ל... כאילו, אחרי... כמה חודשים אחרי זה, התחלתי להבין גם עם התאונות שקוראים לי. התחלתי להיכנס לדיכאון, כאילו. ברור. כל דבר רודף אותי, כאילו. לגמרי. אמרתי, יש פה משהו, כאילו, הגיוני. כשפניתי לשמואל, אז שהוא אמר שהוא עושה עשרות, מה שהוא עושה. אז כאילו, כבר בחודש הראשון הרגשתי שינוי. משהו רצון לחיות, כאילו, משהו, אנרגיה, הביא לי אנרגיה טובה, כאילו, יותר, כאילו, מרגש, שמחתי כזה, שמחה, אושר. עכשיו, כאילו, אני אומר, הוא לא עשה לי משהו בפני, או שינה אותי משהו, כאילו, מפה אני מודה לו ממש. זה כיף לשמוע. שמואל, אתה יכול להסביר איך, אתה יודע, הסרת את מה שהיה צריך להסיר, או אתה עובד עדיין, זה תהליך, אתה נותן לנו ככה אפשרות להציץ אל מאחורי חדר הטיפולים, הייעוצים, הליוויים, הסרת הכישופים שלך. מה עשית? מה קורה? הדבר הראשון, האדם עצמו חטף כמו שוקר חשמלי, מכה פיזית, אנרגטית, באותו מעמד נכנס בעלה, פחד, כל הדברים הכי נמוכים שיש. ברור שבן אדם שגם פתאום מגיע להכרה שוואו, אני נכה, אז גם נכנס הפסיכולוגיה וכל האלמנטים. הפעולה הראשונית זה קודם כל להסיר ממנו את הכניסה הזאת האנרגטית השלילית, שפשוט מאוד דחסה אותו לנקודה הזאת. זה הדבר הראשון. מצד שני, באותה נשימה, המלצתי לו על ויטמינים, תזונה ואורח חיים מסוים. והתהליך הזה שאתה בונה עבור כל אחד מהמטופלים, היועצים שלך, היה שם מישהו בצד השני שהטיל משהו שפגע, או שזה מין צירוף נסיבות קיצוני ש... ש, ש, ש... אז אני אסביר. במה שאני זיהיתי אצלו, היה אוסף אנרגטי שלילי, אבל לא ברמה שתקרא לזה כישוף או משהו שמישהו עשה בזדון או משהו כזה. אבל מהנקודה של התאונה, המצב השלילי שהגיע אליו והמשיך להגיע אליו פשוט מאוד התחיל לגדול.
כי זה כמו שאתה, הבית שלך כרגע נקי, ואתה יודע שאתה מנקה פעם בשבוע. עכשיו, אם אתה פתאום מפסיק לנקות פעם בשבוע ואתה מנקה פעם בחודש, הלכלוך פשוט מאוד יערם. אפילו אם הבית סגור, יהיה אבק. אז אותו דבר, השלילי גבר. ואז הוא פתאום נתקל בעוד תאונה, וצריך לעשות איזה קאט, איזה ברקס אנרגטי, לעצור את, את המגמה הזאת. את הברקס האנרגטי הזה, אתה יכול לחלוק איך אתה עושה? מה עושים? איך זה קורה? הוא צריך להיות בחדר, צריך, זה במייל, זה בטלפון, אתה צריך שק, איך... אני נמצא בבית בין 2-4 לפנות בוקר, מנתק את כל החשמל, עושה פעולה מגית אנרגטית, כל התודעה שלי עליו, עובד עם מלל מהקבלה והזוהר, עם חומרים, ארבעת אלמנטים, שילוב של כל זה, וכל העוצמה האנרגטית שלי מופנית על הקרמה שלו, בלבד. אני נטו, הוא. יש מצבים שגם, אפילו אני מבקש, גם מטופלים ואנשים, להיכנס אליהם לחלום וממש לטפל, להיכנס לתת ההכרה שלהם. אבל בן אדם לא נמצא מולי פיזית. משפט סיום שלך, משהו שאתה רוצה להגיד לשמואל. פשוט מעריך על מה שהוא עשה, כל מה, שינה לי את החיים, כאילו. מפה אני רק מודה לו, מפה השמיים עגול. איזה יופי לשמוע, זה פשוט מחמם את הלב. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לך, שמואל זוהר ינאי. אתם, שמרגישים בדיוק כמו שנאמר, שיש איזה אנרגיה רעה, משהו מוזר קורה בחיים שלכם, ואתם לא מבינים מה קורה, פשוט תיכנסו, תקליקו, תשאלו, תרימו טלפון, אין טוב ממראה עיניים. תודה רבה לכם שאתם מצטרפים לאולפן של קונטנטו נאו טיווי.